באנו לראות איך אנשים שסובלים משיניים רגישות לקור או לחום מגיבים כשהם מנסים את משחת השיניים החדשה קולגייט סנסיטיב פרו רליף. קודם בוא נבדוק מה אתה מרגיש כשאתה שותה מים קרים. עכשיו אני רוצה לבקש ממך לנסות משהו. מרחי את המשחה החדשה. עכשיו אני הולך לתת לך ללגום עוד פעם מים קרים. קדימה, לא לפחד. עכשיו ספרי לי מה הרגשת. אין את ההתכווצות הזו שהייתה לי. ישר עבד, שתיתי מים, לא הרגשתי את הרגישות. איך אתה מרגיש? לא מרגיש כאב. לא יאומן. נשמע, זה מרגיע בצ'יק. איך זה עובד בעצם? בוא תראה, תעלות פתוחות מאפשרות לתחושות הקור והחום להגיע לעצבים. קולגייט סנסיטיב פרו רליף, בעלת נוסחת פרו-ארג'ין, ממש אוטמת את התעלות ומעניקה הקלה מיידית. בצחצוח יומיומי, תחושת ההקלה תישמר לאורך זמן. עכשיו מותר. קולגייט סנסיטיב פרו רליף החדשה, להקלה מיידית שנמשכת לאורך זמן. תוכיח לעצמך, קולגייט, המומלצת ביותר על ידי רופאי השיניים.